שלום לכולם, אני שחר שושן וזה המולטי קייק פלוס של אייקייק. אפייה ביתית תמיד הייתה משהו מענה, אבל יש הרבה טרחה מסביב, יש הרבה זמן עד שהתנור מתחמם, זה יכול להרתיע לא מעט. בדיוק פה מגיע אייקייק. למעשה טוסטר מאוד חזק עם תבניות מתחלפות שאפשר להכין בו. כל דבר שאפשר לעשות בתנור, רק בתבנית קטנה ובזמן קצר מאוד. קייק פופס, דונלס, ופל בלגי, כל הדברים האלה שאתם רואים בפייסבוק אצל אחרים, אפשר להכין אותם ממש כאן. נשאלת השאלה, האם אתם באמת הולכים לעשות את זה, או שזה הולך לשבת בבוידים? אני מבטיח לכם שעד סוף הסקירה אתם קבלו תשובה מדויקת. המולטי קייק בנוי כמו כל טוסטר מורך שראיתם בחיים, שלו גוף חימום עליון וגוף חימום תחתון, עם הספק של 800 עד 1000 וט. לא ברור לנו למה מציינים טווח של הספק, אין כאן בורר עוצמה סך הכל, אבל הוא נותן עוצמת חום מאוד מאוד גבוהה, וזה בולט. אולי זה דבר הכי מוצלח פה, שמבדיל אותו מהחיקויים שלו, יש לו הספק מאוד גבוה, הספק בפועל נגיד את זה, לא רק כתוב עליו 800 וט. הוא מחמם את מה שזה יש, תשימו בפנים בצורה מאוד אחידה ומאוד מהירה. למשל, הדונלדס שאתם רואים כאן מוכנים בפחות מחמש דקות. חמש דקות עגולות וזה מוכן. העניין הוא שנכנס מעט מאוד, שבעה דונלדים בודדים בבאץ' אחד. זה אומר שאתם הולכים פשוט לשבת ולהמתין פה עד שזה יהיה מוכן. מה שאתם רואים עכשיו על המסך, שאנחנו הכנו את הדונלדס האלה לפני שהתחלנו לצלב, זה הסיפור של יותר מ-40 דקות. פשוט לשבת ולחכות לו כל פעם. וזה, אני חושב, אולי החיסרון היחידי במכשיר הזה. המכשיר מגיע עם 4 פלטות שאפשר להחליף. זה מגיע עם דונלדס, קייק פופס, ופל בלגי ומאפינס. ורק המאפינס זה שתי פלטות שהן שונות, כי יש את החלק התחתון שאף אחד לא רוצה, ואת המאפין טופ שהוא כל התאים נמצא בו. ההחלפה היא מאוד פשוטה. לוקחים את הפלטה, יש פה שני חריצים, מכניסים אותם במקום, וזהו. הפלטה בפנים, אני רוצה לשלוף, לוחץ על הצ'ופצ'יק, מושך, סיימתי. עכשיו, בנוסף לזה יש עוד 6 פלטות שונות שאפשר לקנות. חברת אייקייק מוכרת אותם ב-70 שקלים לאחת. אתם יכולים למצוא להם מבצע לקראת החגים, שזה מחיר יחסית גבוה. אפשר הפלטות הם לא הדבר הכי מרגש בעולם. אני לא הייתי אף על זה. אני כן יכול להגיד לכם שבפועל אתם יכולים לקחת את אותה בלילה, לשים שליחתה שלה באמצע התנור, זה יצא אותו דבר פחות או יותר, אבל בגלל שזה בנוי כבר בתבנית הזאת, זה רק מהמראה שלו, זה מעורר את התיאבון, זה עושה כיף. כאילו תראו איזה נחמד זה. יש פה דונלדס קטנים וחמודים, במקרה דונלדס בננה, וכאילו אני עשיתי אותם, אני לא יודע לעשות עם צורות ועיצובים, והתבנית הנחמדה הזאת אפשרה לי. אותי זה מרגש. החלק הכי מעניין במולטי קייק הוא לאו דווקא המכשיר עצמו, אלא האקוסיסטם סביבו. הקבוצת פייסבוק, שמי שנראה שעם היבואנים של המכשיר הזה, מנהלת, זה קבוצה שיש בה יותר מ-30,000 חברות וחברים, שפשוט חולקים מתכונים סביב המכשיר הזה. עכשיו, זה לא שמתכון של עוגה רגילה לא יעבוד פה, אבל יש עניין עם הכמויות, כיוון שזה יכול לקחת שעה וחצי לעשות עוגה שלמה בבאצ'ים כאלה קטנים. זה חלק אולי הכי חשוב, ומראה שהחברה הזאת מבינה איך זה, איך הדברים צריכים לעבוד. כיוון שזה לא המוצר עצמו הוא שהופך את זה פרקטי, אלא החברה שסביבו, הקהילה שהם יצרו. אני אתן לכם דוגמה, היה לי פעם אופה לחם. המכשיר הזה הגיע עם חוברת מתכונים נחמדה, ובאמת עברתי על כל מה שהיה כתוב שם, ועשיתי מה שהיה נראה לי מתאים. אבל ברגע שסיימתי עם זה, זהו. כיוון שהם הצהירו במפורש שהכמויות הן קריטיות, ואתה חייב לעשות בדיוק את מה שכתוב. אמר, אוקיי, אז מה אני עושה הלאה? מה הדבר הבא? ולא היה לי מאיפה להוציא עוד מתכונים שמתאימים למכשיר. ופה, אם תחפשו כל מתכון בגוגל, אתם תמצאו אוטומטית גרסה שלו למולטיקק. זה כמה המכשיר הזה פופולרי בישראל, וזה מה שהופך אותו לכל כך מצליח, ומה שיבטיח שהוא לא ייתקע בבוידם, כי תמיד, ואם תהיו חברים בקבוצה, כן? אם תמיד תמצאו שימושים חדשים למכשיר הזה. אז, על נוחות שימוש גבוהה, ביצועים מעולים, ואתם יודעים מה? פשוט כיף, כי יש לנו בן קטן והוא בן 8 חודשים, וזה ממש נפלא להכין לו כל מיני דברים נחמדים בזה. זה רך וזה טעים ואנחנו גם אוהבים את זה בעצמנו. אז על הסעיף הזה
המולטיקק פלוס מקבל מאיתנו 9.5. להשוואת מחירים תיכנסו ללינק כאן למטה, בדיסקריפשן למטה ביוטיוב ולמעלה בפייסבוק. עשו לנו לייק וסאבסקרייב. תגידו לנו איזה מתכונים אתם אוהבים לכם למולטיקק, או אם אתם החסנתם אותו בבוידים, מעניין אותי לשמוע איך זה עובד אצלכם. ואל תשכחו שאנחנו פה כדי לעזור לכם לעשות קנייה חכמה.